פרויקט חדש ושתי בתי ספר, בית ספר גוונים ובית ספר שייח' דנון. המטרה הראשונה של הפרויקט הזה, כמו שאתם מבינים, קודם כל להקים קבוצת כדורגל אחת שנקראת גוונים דנון. Okay, המטרה השנייה של הפרויקט, שדרך האימון, דרך הכדורגל, דרך המשחק, אנחנו נלמד להכיר האחד את השני ובעצם את כל התרבות הישראלית. יש כאן שתי גביעים שמסמלים את הניצחון שלנו בטורניר ואת שתי הדתות. אנחנו פה נגד וחד. מאמין? מאמין. יהוד. אוקיי, מה שאמר טארק עכשיו, שהוא לא ציפה לשיתוף פעולה כזה עם חבר'ה מהמגזר היהודי, ומה שהיה פה, שיתוף פעולה למופת. לפני הפרויקט הזה חשבתי כל מיני דברים אחרים על המגזר הערבי ועכשיו אני חושב אחרת עליהם. רצון לקרב תרבויות ולא לדבוק בתוויות. שיתוף פעולה והכדור העגול הופכים את היחד לכל יכול. המשחק בקבוצה משותפת מאיתה, שיש פה בהחלט גאוות יחידה. אנחנו קבוצת הכדורגל, גוונים דנון, מייצגים את שני בתי הספר בנבחרת משותפת. במהלך האימונים עמדנו להכיר אחד את השני ולשתף פעולה.